הכלים שקיבלתי במכון לוידה נתנו לי ופתחו לי מישורים שלא הייתי פוגשת אותם במקומות אחרים. אני מאוד ממליצה על המכון הזה, אני פתח בפניי עולם ששיפר גם אצלי וגם אצל הזוגות שאצלי בקליניקה המון דברים. אז יש לי קליניקה 3 שנים שהיא פעילה, עבר מתחתיי מעל 300 זוגות, מבוגרים, צעירים, חילונים, דתיים, חרדים, כל המינים והסוגים. הקליניקה פועלת על בסיס יומיומי, נשים וזוגות בעיקר. כאילו לי זה שיפר את הזוגיות, ואז הבנתי שיש לי כלי ביד שאני רוצה לצאת איתו הלאה. התחברתי מהר מאוד לתוכן, קמתי עם כל מילה וזה נגע בי, היה ממש טוב. בסוף הקורס יצאתי מרוצה מאוד וללא התנגדויות. התקי כאן את התאמתך למקצוע.